אדם יכול לשרוד ללא מים רק כ-100 שעות. אבל יש יצור עמיד כל כך שהוא יכול לשרוד בלעדיהם במשך עשורים. החיה הזו, באורך מילימטר, יכולה לשרוד גם באקלימים הכי חמים וגם בקרים ביותר בכדור הארץ, ואפילו יכולה לעמוד ברמות גבוהות של קרינה. זהו דובון המים, והוא אחד היצורים הכי קשוחים על פני כדור הארץ, אפילו אם הוא נראה כמו דובון גומי שמנמן בעל 8 רגליים. רוב האורגניזמים צריכים מים כדי לשרוד. מים מאפשרים חילוף חומרים, שזה התהליך שמניע את כל התגובות הביוכימיות שמתרחשות בתא. אבל יצורים כמו הטרדיגרדים, הידועים גם כדובוני מים, עוקפים את המגבלות האלו עם תהליך שנקרא אנהיידרוביוסיס, מהמילה היוונית שמשמעה חיים בלי מים. וכמה שהם מדהימים, דובוני המים לא לבד. בקטריות, אורגניזמים חד-תאיים שנקראים ארקאה, צמחים ואפילו חיות אחרות יכולים לשרוד התייבשות. לדובוני מים רבים זה דורש מעבר דרך מצב טון. הם מתקרבלים לכדור, מושכים את הראש ו8 הרגליים לתוך הגוף ומחכים עד שהמים יחזרו. משערים שכשהמים נעשים נדירים ודובוני מים נכנסים למצב טון, הם מתחילים לסנטז מולקולות מיוחדות שממלאות את תאי דובוני המים כדי להחליף מים שעבדו על ידי יצירת מטריצה. רכיבים של התאים שרגישים ליובש, כמו DNA, חלבונים וממברנות, נלכדות בתוך המטריצה. משערים שזה שומר על המולקולות האלה נעולות במקום, כדי למנוע מהן להתקפל, להתפרק או להתאחות יחד. ברגע שהאורגניזם מקבל מים חזרה, המטריצה מתמוססת ומשאירה מאחור תאים מתפקדים ולא פגועים. מעבר ליובש, דובוני מים יכולים גם לסבול לחצים קיצוניים אחרים, כיפאון, חימום מעבר לנקודת הרתיחה של מים, רמות גבוהות של קרינה, ואפילו ריק של החלל החיצון. זה הוביל לכמה ספקולציות שגויות שדובוני המים הם ישויות חייזריות. למרות שכיף לחשוב על זה, עדויות מדעיות מבססות היטב את מקורותיהם על כדור הארץ, שם הם התפתחו במשך הזמן. למעשה, האבולוציה הארצית הזו יצרה מעל 1,100 מינים ידועים של דובוני מים, ויש כנראה רבים אחרים שטרם התגלו. ומשום שדובוני מים הם כה קשוחים, הם קיימים כמעט בכל מקום. הם חיים על כל יבשת, כולל אנטארקטיקה. והם בביומים מגוונים כולל מדבריות, לוחות קרח, הים, מים מתוקים, יערות גשם ופסגות הערים הכי גבוהים. אבל אפשר למצוא דובוני מים גם במקומות הכי רגילים, כמו בתחף וחזזיות הנמצאות בחצרות, פרקים ויערות. כל מה שצריך כדי למצוא אותם זה מעט סבלנות ומיקרוסקופ. מדענים מנסים עכשיו לגלות אם דובוני מים משתמשים במצב טון, טכניקת האנטי-התייבשות שלהם, כדי לשרוד לחצים אחרים. אם אנחנו יכולים להבין איך הם ויצורים אחרים מייצבים את המולקולות הביולוגיות הרגישות שלהם, אולי נוכל ליישם את הידע הזה כדי לעזור לנו לייצב חיסונים, או כדי לפתח יבולים עמידים ללחץ שיכולים להתמודד עם האקלים המשתנה של כדור הארץ. ואם נדע איך דובוני מים שורדים חשיפה ארוכה לריק של החלל החיצון, מדענים יכולים לייצר רמזים בנוגע למגבלות הסביבתיות של החיים, ואיך לשמור על אסטרונאוטים. בתהליך, דובוני מים יכולים אפילו לעזור לנו לענות על שאלה קריטית. האם החיים יכולים לשרוד על פלנטות הרבה פחות מסבירות פנים משלנו? המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם! לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.